שלושה מסטולים יוצאים ממועדון. סטלה חרפה, מה זה מסטולים? אימאלה, לא יודעים מימינה משמאלם. עושים ככה עם היד, עוצר להם מונית, עולים למונית. ההוא הנהג מונית, קלט שלושה מסטולים, מה ישבו מאחורה ביחד? כי פה אי אפשר לשבת. ישבו. אז אחד אומר לו, שומע? וואלה, זה שומע. אז השני אומר לו, הוא התכוון להגיד שאנחנו צריכים לרחוב. אמר לו, לאיזה רחוב? אז השישי אומר לו, עזוב אותך מרחוב, תגיע לאן צריך, כמה זה עולה? אמר לו, 50. אמר לו, בסדר. הניע את האוטו, הנהג מונית. הנהג מונית שהניע קלט שלושת המסטולים עם עצמם שם, לא אמרו לו רחוב, לא יודעים לאן. מה, אמר, אני אכבה את האוטו. חיבה את האוטו. אמר להם, חבר'ה, הגענו. אז המסטול הזה אומר לו, וואלה, אחי, תודה, יובה, עליך, ביי. השני אומר לו, וואלה, אחי, דע לך, עשית את זה, אין עליך, הגענו בשלום, הלך. השלישי אמר לו, בוא, בוא, רגע, בוא, קלטתי אותך. הנהג מונית נבהל, מה עשה לו? פח, הביא לו סטירה. הנהג מונית אומר לו, תגיד לי, מה אתה עושה, אחי? אמר לו, זה פעם אחרונה שאתה נוסע ככה מהר. איזה סטלנים, איזה סטלנים, אני אחי הבקבוק.